השכם בבוקר אחד, פתח פטר את השער, ויצא אל האחו הגדול והירוק. על ענף עץ קטן ישבה ציפור קטנה, חברתו של פטר. הציפור צפצפה בעליצות. הכל שקט, הכל שקט. ובדיוק אז בא ברווז מתנדנד על כפותיו. שמח הברווז כי פטר לא הגיף את השער, והחליט לצאת ולשחות באגם העמוק אשר באחו. משראתה הציפור את הברווז, ירדה אל הדשא ומשכה בכתפיה. איזה מין ציפור אתה אם אינך יודע לעוף, אמרה היא. על זה השיב הברווז. איזה מין ציפור את אם אינך יודעת לשחות, והוא צלל בתוך האגם. וכך היו מתווכחים ומתווכחים. הברווז שוחה על פני המים, והציפור מנטרת לאורך החוף. לפתע פתאום ראה פטר משהו מתנועע על הדשא. היה זה החתול המתקרב ובא.